לימוד לרפואת יהודה יאיר בן יוסף היהודית. שיטת הלימוד עליבה בדלחתה, האם נכונה בשלבים הראשונים בישיבה, ואם לא, מהי ההדרכה הנכונה בלימוד הלכה בישיבה? כלל הראשון, כלל כל הכללים, אין אדם לומד אלא במה שליבו חפץ. איפה שליבו חפץ? גם המקום הגיאוגרפי שליבו חפץ, הישיבה שהוא אוהב, והלימודים שהוא אוהב. אמנם המצוות זה לא ככה, אדם צריך לקיים מצוות גם אם הוא לא אוהב, כדברי המגיד משנה על הרמב״ם, סוף הלכות סוכה ולולב, על מה שהרמב״ם אומר, שצריך תחת אשר לא עבדתם את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב, שצריך לקיים מצוות בשמחה ובטוב לבב, כלומר, שמחה שהוא עושה רצון השם ומקיים מצוותיו, אומר על המגיד משנה, ולכן, גם אם יש תורח רב, יקל עליו התורח, כי הוא עושה את הדבר שבעבורו נברא, ולכן מצוות מקיימים גם אם אין ליבו חפץ, אבל אם הוא תורה הוא יוצא דופן. הוא דוגמה לעתיד לבוא, שאדם, כל המצוות יהיה ליבו חפץ. ועיין במאמר, בעדר היקר, העונג ושמחה. כלל שני, אדם צריך להרגיל את עצמו שיהיה ליבו חפץ. אין ליבו חפץ ללמוד גמרא, כי זה מסובך, כי אחרי כמה שורות כוחותינו יורים על כוחותינו, ולא יודעים מי נגד מי, ובכן הלאה. אז צריך לאט, בהדרגה, לא להכריח את עצמו. כמו שסיפרתי, שלקחנו ילד בן 6, לא חכם ולא טיפש, מה שנקרא בהלכות כתיבת סתם לחלט, לא חכם ולא טיפש. לימדנו אותו משנה, גמרא, רש"י, תוספות, מהרש"א, קצות, והוא שמח והבין את הכל. איך הנס הזה? לאט לאט, מדרגה, עוד מילה, עוד מילה, עוד שורה. אז אדם צריך ללמוד מה שליבו חפץ, ולהרגיל את עצמו ללמוד, אף על פי שכרגע אין ליבו חפץ. כלל שלישי, לא להמציא את הגלגל, לא לשנות את כל הישיבות ולפרמט מחדש כל הישיבות. כל הישיבות לומדות בשיטה מסוימת אלפי שנים, אנא לא לשנות. הן יודעות מה שהן עושות. אתה לא יודע מה יקרה אם ישנו את השיטה. כמו שכתוב בגמרא בבא בתרא בהתחלה, לא מחריבים בית כנסת ישן לפני שבנו את החדש. כי אולי לא תצליח לבנות את החדש, ואתה תישאר בלי כלום. אל תבטל שיטת הלימוד הקיימת, שהיא פועלת כבר אלפי שנים, כדי להמציא שיטה חדשה, שאולי לא תלך. איך אתה יכול לדעת? ובסוף תישאר בלי כלום. אם אתה רוצה לעשות שינויים, תעשה,
לאט, בהדרגה, עוד פירור, עוד פירור. אמנם, גם בישיבות עצמם יש הבדלים. יש ישיבות, יותר לומדים להלכה, פחות להלכה, יותר בקיאות, פחות בקיאות, יותר פלבול, פחות פלבול. אנחנו לומדים, כמו בישיבת מרכז הרב, כל הישיבות שנולדו ממרכז הרב, לומדים כמו במרכז הרב, שם היה הרב קוק, ובמיוחד הרב ציודה, הוא ידע בדיוק איך לומדים, וכזה ראה וקדש, ללמוד כמו במרכז הרב. עכשיו, לגופו של עניין, אדם עיקר לימודו וראשית לימודו, זה צריך להיות לפתוח ולא לסגור. לפתוח הכוונה, עוד ראשון, עוד סברה, עוד תת סברה, עוד איזה פלפול, עוד איזה עמקה, וכן הלאה וכן הלאה. ככה לומדים. מרחיבים, אומרים סברות, מתפלפלים, מקשים, מתרצים. זה הלימוד שיש בישיבות. לימוד הלכה סוגר. זה להלכה, זה לא להלכה. הסברה הזאת התקבלה, הסברה הזאת נדחתה. בית שמאי, לא. בית הלל, כן. אביי, לא. רבא, כן. פוסקים, ככה. וזה אשכנזים, רימה. זה ספרדים, שולחן ערוך. נו, בוודאי. כשלומדים הלכה, צריך לסגור עניינים. היהודי הפשוט שואל, נפל לי המרק בחלב, וזה מה עושים? לפי שיטת הרמב״ם ככה, אבל התוספות יקשו אליך, אתה מסופר הסביר, הוא יושב כבר 4 שעות, מקשיב, רעב, רעב. נו, בסוף, אז מה הרב אומר? זה מחלוקת. יש פנים לכאן ולכאן, אבל יש מקום. תגיד לו כן, תגיד לו לא, וגמרנו, מה אתה רוצה ממנו? אז בוודאי, שצריך לסגור עניין. אבל הגדלות של האדם היא לא בדבר הזה. יש אומרים, אבל תראה מה כתב הרמב״ם. קראתי לספר שלי משנה תורה. אם אתה לומד תורה בספר שלי משנה תורה, אתה יודע הכל. רגע, אז הרמב״ם אמר לא ללמוד גמרא? הרמב״ם לא אמר להתבלבל? הרמב״ם אמר שאם אתה לומד את הספר שלי והתורה, אתה יודע את כל ההלכות. אבל הוא לא אמר שבזה הוא יודע, יוצא ידי חובת לימוד גמרא. איך אתה יודע? כי בהלכות תלמוד תורה הוא כותב שיש מקרא, שיש משנה, שיש גמרא. מה שיש גמרא הוא אומר, לקשות, לתרס, לפלפל, פה ושם. ואיפה נכנס לימוד הלכה? זה דומה למשנה. חתור, כן, לא, מותר, אסור. אז גם מה שהרמב״ם אמר, הרב"ד חולק עליו. הוא אומר לו, נכון. מה הספר שלו? הוא הכל, איזה מנה. טוב, כסף משנה כבר תרץ. שהלכות ישנות, הספר שלו מספיק. הלכות חדשות, ודאי הספר שלו לא מספיק. לא כתוב בספר שלו חשמל. ואני לא יכול מהספר שלו לדעת מה דין חשמל, בלי לגמות סוגיות וגמרות. לכן, ודאי שאדם צריך ללמוד הלכה. שעה ביום, שעתיים ביום, אחרת הוא לא יודע הלכה. הוא עושה עבירות. איזה הלכות? הלכות שצריך. אורח חיים, חלקים של חושן משפט, קצת אבן העזר, הרבה יורדיה, לדעת הלכות.
ללמוד שמיעת שם רוע, ללמוד קיצור שולחן ערוך, ללמוד, לא יודע, חיי אדם, ספרים, לדעת את ההלכות. אבל לא יכול לחכות עד שילמד את כל הגמרות, כל הראשונים וכל האחרונים, ובינתיים הוא לא יאכל כלום. זה משהו אחר. צריך ללמוד הלכה. בעקביות, עיתים, מסודרת, לעשות תוכנית. תוך שנה אני גומר משנה ברורה. תוך שנה אני לא גומר חיי אדם. תוך שנה אני לא גומר, לא יודע מה, ילקוט יוסף. ובן איש חי. זה משהו אחר. ועם חזרות, כמובן, לא לשכוח מה שהוא לומד. אבל זה דבר אחר. מה שיש ישיבות שמדגישים את הכיוון הלכה, לימוד להלכה, זה חידוש של מה אתה קורא להלכה. פעם, אני לא חושב, נשאל הרב מרדכי אליהו, האם ללמוד קצות ונתיבות? הרי הוא, כי אומרים שהספרדים אומרים ללמוד להלכה. לא יודע מי המציא את אגדת העם הזאת, אבל יש אגדה. מה שאלו אותו? הוא אמר, בוודאי, זה מודפס על השולחן ערוך. כי הוא אמר, צריך ללמוד הלכה. כן, הלכה, זה מודפס על השולחן ערוך. אז צריך ללמוד שולחן ערוך, ממה שמודפס. אבל זה פלפולים דקים מאוד. אבל מה נעשה? לפעמים אי אפשר לפסוק הלכה בלי פלפולים דקים מאוד. אז צריך ללמוד קצות, צריך ללמוד נתיבות, וכן הלאה. הכיוון המעשי נובע מזה שבכל מדינת ישראל ובכל המערב יש כיוון מעשי. כלומר, סטודנט במערב ובארץ, הוא לא לומד פילוסופיה, הוא לא לומד ספרות, הוא לא לומד מתמטיקה תיאורטית, הוא לומד מחשבים, הוא לומד תכלס בשטח כדי שיהיה לו מקצוע מעשי. זה מה שהוא לומד. הוא לא... בשביל מה ללמוד מתמטיקה? מה יוצא מזה? הוא לומד את המינימום של המינימום, אם הוא לומד פיזיקה, וזה מה שנקרא טכניקות מתמטיות של הפיזיקה. אבל סתם ללמוד מתמטיקה. ללמוד פילוסופיה וגיקתי וכזה. מי צריך כל הדברים האלה? פסיכולוגיה, כן, הוא יכול ללמוד, צריך לעזור לאנשים, מצוקה, לומד, לומד. יש כיוון מאוד מעשי. בכל המערב קוראים לזה דור Y. וקל וחומר דור Z. פעם היה דור X, דור Y, דור Z. דור X זה דור שנולד 10-20 שנה לפני המילניום. ודור Z הוא נולד בערך במילניום ובעשר שנים הראשונות אחרי המילניום. מילניום זה שנת 2000. ודור X זה לפני כן. אז יש מאפיינים לדור Y ולדור Z. מה יהיה אחרי דור Z? אני לא יודע. אגב, דור Z, אחד מהמאפיינים, הילד נולד עם סמארטפון ביד. זה נס שהוא לא יוצא מבטן אמו עם סמארטפון. הוא מוזן סמארטפון, אוכל סמארטפון, בסוף הוא בעצמו סמארטפון. ויודע להשתמש בסמארטפון ובמחשב הזה, בגלל, בלי לחשוב את זה. גם דור Y זה ככה. גם הוא. יש לו הרעלת קיבה מהמחשבים. אבל דור Z זה לא הרעלת קיבה. זה הקיבה שלו. אין לו קיבה אחרת. מלא מלא מחשבים בראש, ווואטסאפ, אינסטגרם. טוויטר, פייסבוק, פייסבוק בארץ זה חזק, זה הכי חזק, ועוד, ששכחתי את השמות, הוא מלא מזה, במשחקי מחשב, כבר בגיל יומיים הוא משחק משחקי מחשב, אבל נעזוב, ויש לו כיוון מעשי, בוודאי שצריך להיות מעשי. התורה זה בשביל לקיים,
אבל עיקר הלימוד זה הלימוד בעיון. פעם הרב סולובייצ'יק הגריד נתן שיעור, לא זוכר מה, יורד אליו. הוא אמר לו, לא, התבלבל. אנחנו לא לומדים שולחן ערוך. השולחן ערוך הוא קרש קפיצה כדי להתעמק ולקשות ולתרץ, כי צריך להתחיל מאיזה משהו. אמר, לא לחשות בקשרים. אנחנו לא לומדים שולחן ערוך. ומי שלומד בעיון, באמת לא יודע. עוד כלל, כבר לא סופר את הכללים. יכול להיות שבישיבה של המהרש"ל למדו אחרת. יכול להיות. יכול להיות שגם בוולוז'ין למדו אחרת. אבל אנחנו לא בוולוז'ין. יש לנו יכולות מוגבלות. בוולוז'ין למדו מברכות ועד נידה. וגמרנו. מה זה כל זמן? מחליפים מסכת? מה יהיה? הוא בזמן אלול ולא זמן אלול? זמן אלול זנב של הקודם, זנב של הבא, כן לדלג, לא לדלג. מה זה? וכל רם מלמד מסכת אחרת וזה. מה כזה כל הפלפול? ממתי קוראים את השמע? נדע. גמרנו. עם כל הראשונים וכל האחרונים. ככה למדו בוולוז'ין. אז למה לא לומדים פה ככה? מי שישאל את זה, נגיד לו, תלמד אתה ככה. זה יהיה לא העונש שלך, הפרס שלך. אנחנו לא בנויים, מה נעשה? אדם הוא מתחיל ללמוד בגיל 18, ובגיל 18 ורבע הוא כבר מתחתן. אם הוא לא יתחתן בגיל רבע ל-18, ואין לו זמן להתעמק, אין לו זמן. אז זה קוראים לזה תורת המשאבים המוגבלים. כשיש משאבים מוגבלים, צריך להכריע מה כן ומה לא. אמרנו, יש במאמר הראייה תוכנית לימודים מרכז הרב. ואתה לא לומד כמו תוכנית לימודים מרכז הרב. נכון, גם במרכז הרב לא לומדים כפי תוכנית הלימודים מרכז הרב. המרכז הרב בתוכנית הלימודים זה המרכז הרב של הרב קוק. זה לא המרכז הרב של הרב צודה. זה לא אותה מדרגה העליונה וכו'. אז עושים כפי יכולתנו. לומדים כמה מסכתות, לא כולם, אבל חלק, למה דווקא אלה? כי באלה המסכתות בערך, מקיפים הכל. פעם פגשתי תלמיד חכם ששכחתי שמו. שהיה תלמיד של הרב קוק, אחר כך היה רב בקליבלנד, וכתב מבוא לתלמוד. כי הרב קוק אמר, לכתוב מבואות. זה במאמר בסוף אורות התורה. לא רב גרשון. איך? לא שומעים. כן. הרצאת הרב. והרב הזה שכחתי שמו. מה? הרב ישראל פורת. והלכתי אליו הביתה לקנות את הספרים. לא, אליו, הבן שלו. אמרתי, למה הוא רק כתב על המסכתות האלה? הוא אמר, עם הקדמות למסכתות האלה, יש לך בעצם הקדמות לכל המסכתות. אז לכן, ככה זה בנוי הישיבות. שאנחנו לא גומרים כל המסכתות, וגם מסכת אחת לא גומרים, ולומדים ושוכחים. אבל מה שיש, אנחנו עושים כמיטב יכולתנו. מה אפשר לעשות? יש ישיבות בארץ שכן לומדים מברכות ותנידה. עם ראשונים, עם אחרונים, ודאי יש ישיבות. יש ישיבות שיודעים כל הש"ס, כל שולחן ערוך בעל פה וכו', בוודאי שיש. ברוך השם, לא אלמן ישראל, אבל הישיבות, כמו מרכז הרב וזה, זה לא הולך ככה. לכן, עיצבו תוכנית כזאת. אחר כך רב אברום אמר, טוב, נוסיף מסכת שבת פסחים. טוב, הוסיפו שבת פסחים, כדי שגם יהיה מהסוג הזה. לכן,
הלימוד להלכה, הוא צריך להופיע אחרי שאדם, הוא למדן, הוא יודע להקשות, הוא יודע לתרץ. כמו שאומר הרמב״ם, להקשות, לתרץ, לדמות, דבר לדבר. אחרת, הוא מפסיד חלק גדול מהלימוד הזה. אלא אם כן הוא צריך לעשות סמיכה לרבנות. אז אין לו ברירה. אז הוא חייב ללמוד. אז זה לא אילוץ מכביד. חייב ללמוד, לומד בשמחה, הולך לבחינות, נבחן ברבנות, יודע הכל, אחרי שנתיים שכח את הכל. מה נעשה? 99% אחרי שנתיים שכחו הכל. אבל זה לא אומר שאין לזה ערך של לימוד, ממילא גם דברים אחרים שוכחים. הוא לומד וכו'. אז זה משהו אחר, הוא צריך ללמוד בשביל הרבנות, הוא צריך להיבחן, ברוך השם, ברוך השם. אבל מי שלא, העיקר הלימוד זה לימוד בעיון, לפתוח, יש זמן, לא נלחצים, מקשים, מתרצים, מבררים, מתעמקים. זה נקרא בלועזית לימוד פורמטיבי, לימוד אינפורמטיבי. אינפורמטיבי זה ידיעות. פורמטיבי זה עיצוב כוח המחשבה של האדם. או בעברית, שכל של תורה. עבודת השם שבשכל. זה עיקר לימוד התורה. אחר כך באות הידיעות, האינפורמציות. שמתם לב שבגמרא, הגמרא לא לומדת להלכה. לא כתוב בגמרא בסוף, הלכה ככה. כתוב מדי פעם, נדיר מאוד. זה לא המוראים כתבו. זה רבנן סבוראי, תלמידי המוראים. יש כמה דפים פה ושם בגמרא, שזה רבנן סבוראי. אז איפה שכתוב כך הלכה, זה רבנן סבוראי, תלמידי המוראים. שיהיה כתבו, על פי דברי המוראים, כמובן, הכל אותו דבר. כתבו, על הגמרא לא. לפעמים התוספות כותב, הלכה ככה. לא הבנת את התוספות. זה לא עבודה שלו. אלא התוספות אומר, אם תפסוק הלכה ככה, יצא לך תירוץ כזה, קושיה כזאת. הוא לא בא לפסוק הלכה. התוספות. גם רש"י לא פוסק הלכה. לכן, העיקר זה להרחיב. אגב, זה נקרא בתרבות הכללית החינוך החדש. החינוך הישן במערב, הרבה ידיעות, כמות הידיעות, איכות הידיעות. מי שאחראי על החינוך, כת הישועים, חיילי האפיפיור, זה בנוי כמו מסדר, קצינים, מפקדים, מפקדים של מפקדים וזה, ולמעלה האפיפיור נותן פקודות, וזה. והם היו אנשים קשים, אכזריים, משמעת ברזל, תלמיד שלא למד טוב, שמו אותו בצינוק, כיבשו אותו, בלי מים, בלי אוכל, כי הם אמרו, השטן שוכן בתוך התלמיד, וצריך להוציא ממנו את השטן, exorcization. זה נאמר על בנים. הבנות לא שייך להוציא מהם השטן. למה? הן הן השטן. זאת הפרשנות הנוצרית של חטא אדם הראשון. חווה היא השטן. תמונות של הנוצרים, ציורים, רואים איש חמוד מחייך. אישה, מבט סטני. אחר כך באו הפרוטסטנטים, וכדי לזכות בבחירות, אמרו לו, אישה זה טוב, אישה זה חמוד, מותר להתחתן עם אישה אישה. אז הקתולים גם אמרו, לא, אישה זה חמוד, זה זה. אז המציאו, היה האב, הבן ורוח הקודש, שלושה חבר'ה של השילוש, הוציא
שריינו מקום לאם של האל. של האל יאב, לא? כמו שפעם נוצרי אמר ליהודי. הדת שלכם, יש שלושה דברים שמפריעים לי. מזל, אצלם הרבה יותר. נו מה? הוא אומר, בבית הכנסת שלכם הוא מלוכלך. הרצפה וזה. בית, אתם צועקים בתפילה, אצלנו בית הכנסת נקי, מתפלים בשקט, וגם הלוויות שלכם. זה כזה בלגן ובוכים. הלוויות שלנו, אני מעדיף יותר טובות. אמר היהודי, תראה. מה שבית הכנסת מלוכלך, כי האל שלנו, אין לו אימא לנקות. עכשיו, מה שאנחנו צועקים בתפילה, כי האל שלנו הוא זקן, הוא לא שומע טוב שלכם צעיר. ומה שאתה מעדיף את הלוויות שלכם על שלנו, גם אנחנו. טוב, בקיצור, זה היה חינוך אכזרי. ואחר כך היה החינוך החדש, קומניוס, רוסו, פסטלוזי, מונטסורי, כל השמות האלה. הם אמרו, לשתף את התלמיד בתהליך קניית הידיעות ולפתח אצלו את היכולות לקנות לבדו ידיעות. זה קצת ארוך, אבל הבנתם את העיקרון. מזמן ידענו את החינוך החדש, תמיד למדנו ככה. ולא לדחוס, לדחוס ידיעות. כן, הוא רצה לשאול שם. יש מקום לכל. כי אין אדם לומד תורה, אין מקום של ליבו חפץ. אבל האידאל זה לימוד ועיון. הלימוד הזה להלכה זה סניף מצטרף. זה לא עיקר הלימוד. וגם מי שלמד גמרא עם ראשונים וזה, הלימוד הזה הולך אצלו מהר. הוא לא צריך לטרוח ולעמול. בוודאי שצריך ללמוד. היו ישיבות שבזמן התוספות, שהיו לומדים זמן אחד פלפול, זמן אחד הלכה. בסדר, היה לזה שמות ששכחתי. ובסדר, מעולה. אבל זה לא יכול להיות העיקר. העיקר זה כוח המחשבה. ראה גדולי הפוסקים. נודע ביהודה. 99% של תשובה נודע ביהודה. זה פלפולים על הגמרא. וזה לא, יש פוסק ככה, יש פוסק ככה, יש פוסק ככה. פעמים הוא לוקח לך את הגמרא, שכולם הבינו, הופך, מסביר הכל אחרת ממה שהבנת. וגם אחת אתה מסופר. ככה זה גדולי הפוסקים. גם בדורות האחרונים. הרב משה פיינשטיין פוסק גדול. בתשובות שלו, הרוב זה פלפולים בגמרא. ועל ידי הפלפולים האלה הוא מצליח להגיע למסקנה. אפשר לחלוק, לא לחלוק. אבל ככה אתה רואה. גדולי הפוסקים. כן, מה רצה לשאול? כן. אני לא יודע מי קבע, אבל אמרתי סברה בשם הרב פורט. מי שיודע את המסכתות האלה, הוא בערך מתמצא בכל המסכתות. זה הסברה. עוד שנייה. השאלה יש, לגבי הטענה שאומרים שכשמכבידים יותר מדי על ילדים בתחום תורה בישיבה הקטנה, אחר כך הם מגיעים לישיבה הגבוהה כשהם עייפים קצת. לא אמרתי להכביד, אמרתי להכביד. הוא היה שמח הילד הזה. הוא היה מאושר, מי אמר זה מכביד? לא להכביד. הוא אהב את זה ושמח בזה. ילד קטן הוא אוהב להתפלפל. אפילו בגיל הגן. הוא שואל, הוא סקרן. אמא, איפה אתה?
אמא, למה במקרר קר ומאחורי המקרר חם? בוא, בוא, צא מאחורי המקרר. זה קורי הכביש וזה וזה וזה. ככה זה. הוא רוצה הסבר. אני לא יודעת את ההסבר. זה משהו אחר. אבל הוא סקרן, הוא רוצה לדעת הכל. ותסביר לו, הוא לא יסכים, כן ויתגר, לא יתבקר. קלבר, זה ילד קטן. קלבר חומר, בגיל מסוים, ודאי שהוא אוהב לסברות. אני לימדתי בישיבה תיכונית, מתמטיקה. ישיבת נתיב מאיר. לפעמים ראש הישיבה, הרב בינה, היה נכנס, והתלמידים היו עושים לו הפגנה. תגיד פלפול, תגיד פלפול. הוא היה שולף פלפול, והיו נהנים ונהנים. ככה צריך להיות. כן, אני עוד רוצה לשאול. זהו, גמרנו כל השאלה. גם באמונה ציפה לך להרחיב, להרחיב, ואז... לא, לא אמרנו להרחיב. להעמיק, כן. וכן, בוודאי, גם לימוד אמונה. זה לא שאתה לומד בבקיאות אמונה. שואלים, מתווכחים. על פי רוב, ספרי אמונה הם בעצמם מקשים, מתרצים, מבררים, מעמיקים. אבל בוודאי, תספיק פחות. אז לא תגמור את כל הספר. בוודאי. בוודאי לא. כן. אמרנו קודם, זה לא ספרי כפירה, זה קודש עליון. אנחנו מדברים פה כל הזמן מה העיקר ומה המצטרף. זה העיקר, זה מה שאנחנו מדברים, להתעמק, לברר, לקשות ולתרץ. אפשר לקבל רמב"ם מהלכות תלמוד תורה. ודאי צריך לצרף דברים אחרים. אגב, יש גם הדרכות של הרב קוק, מעשיות, בסוף ספר אורות התורה, שזה נקרא לחיזוק דברי תורה. גם שם יש הרבה הדרכות, מעשיות מאוד, מה לעשות. רמב״ם, הלכות תלמוד תורה, הלכות דעות, הלכות תלמוד תורה, פרק א', אם כן. שליש יבין וישכיל אחרי דבר מראשיתו יוציא דבר מדבר וידמה דבר לדבר וידין במידות שהתורה נדרשת בהם עד שידע האח הוא עיקר המידות והאיך יוציא האסור והמותר ויוצא בהם מדברים שלמד מפי השמועה. ככה הרמב״ם מסביר לימוד גמרא, והוא הנקרא תלמוד. בעניין זה הוא נקרא תלמוד. הוא לא מתכוון דווקא תלמוד בבלי ירושלמי. הרי זה היה בעל פה פעם. זה תלמוד. זה הגדרה. עוד פעם. ישכיל אחרית דבר מראשיתו. איך מגיעים למסקנה? ויוציא דבר מדבר, וידמה דבר לדבר, וידין במידות שהתורה נדרשת בהם, עד שידי אחרי הוא עיקר המידות. מידות, 13 מידות, וסברות, וכן הלאה. לא רק 13 מידות, אלא גם סברות פשוטות. עד שידע איך הוא עיקר המידות, ואיך יוציא אסור ומותר וכזה בין דברים שלמד בפני השמועה, והנה זה הוא הנקרא תלמוד. ויש שליש בתורה שבעל פה. תורה שבעל פה זה הלכות פסוקות. זה משנה וזה משנה תורה. אז אמנם הוא אומר שליש. בסדר, אבל... זה משתנה לפי הגיל, לפי השח, זה לא שליש שווה, זה שליש פרופורציונלי. וגם, באמת דברים אמורים מתחילת תלמודו, אבל כשירגיל ויגדיל בחוכמה, אז תמיד לא ייפנה כל ימיו לתלמוד בלבב. כלומר, לקשות, לתרץ, לברר, ותורה שבכתב, ודברי שמועה, בעיתים מזומנים.
זהו, גמרנו כל הזה. האם כשאדם לומד ופותח את הכל, לא כדאי בסוף גם לא, זה בסדר, כשאני אומר לסגור, הכוונה לסגור להלכה. כמו שיש דין ודיון, טוב, תסגור את הנושא, כן, לא. זה התכוון לסגור. אבל ודאי צריך לעשות סדר. יש רשב"א, יש שלושה פירושים ברשב"א, יש שמונה תת פירושים בזה, בוודאי, צריך לעשות סדר. ומה ההבדל וכן הלאה. ולא כדאי לעשות גם בסוף טבלה. אתה יכול לעשות, לא, אין צורך. אפשר, וזה לא... מה, אתה רוצה לדעת הלכות גיטין? תמורת תשלום סמלי, לא אגיד לאשתך שאתה רוצה לדעת הלכות גיטין. אשתך אומרת, מה אתה לומד בישיבה? הלכות גיטין. הבנתי, הבנתי. למה מאחורי הגב? תגיד לי ישירות. לא, לא, בעיקרון, אני בעיקרון, בעיקרון. אני יכול לקרוא אותך מציאות שאנשים לומדים 10 שנים בישיבה, אבל עדיין לא שימו מסכת, כי הם רק מתבלבלים. נכון, אז הוא לא שימו מסכת, אז מה קרה? אז הוא לא שימו מסכת. איפה כתוב שזה לא שימו מסכת? בגלל שרבי יהודה הנשיא החליט לגזור עם מספריים מסכתות ככה, אי אפשר אחרת. יש אומרים שבבא קמא, בבא בתרא, זה היה מסכת אחת. אז אם סיימת כמה לא סיימת מסכת, יש אומרים שעוד מסכתות שהיו מסכת אחת, יש אומרים שניים, יש אומרים שמסכת פסחים היו שתי מסכתות, אחר כך חיברו לאחת. מה זה משנה? העיקר ללמוד. כל התורה זה מסכת אחת. טוב.